בירושלים זה מדהים. ללכת במרכז העיר, מסתובבים אנשים מכל הסוגים, מכל הצבעים, מכל המינים, אתה שומע בליל של שפות, תרבויות שונות, שנפגשות כולם ביחד ויוצרות איזשהו מין משהו חדש ודינמי ותוסס. אתה רואה את הערובת של אנשים מכל העולם, מכל הדתות. אתה רואה נוצרים, יהודים, דתיים, מוסלמים, הכל ביחד. זה נותן לי בכלל דמיון אחר של מוזיקה. איך אפשר לשלב מוזיקה שתדבר לכל האנשים האלו? מוזיקה זה סוג של קסם לקרב לבבות. בתקופה שאני התחלתי לנגן קנון, זה היה שייך רק לזקנים של פעם. זאת אומרת, הייתי בחור ישיבה. ושהבאתי את הכלי לישיבה, הייתי צריך להחביא אותו באיזה קיר בטון כזה, שחס וחלילה לא יראו אותו, למה זה אסור לנגן. אני הכי צעירה בתזמורת. אני מרגישה שזה דווקא גורם לי להתפתח יותר, ואפילו להוכיח את עצמי יותר. וזה גם כיף, כי אני כמו אחות קטנה פה של חבר'ה. הייתי 12 שנים בקלאסי, זה נורא מרובע. פה נפתחתי להמון סגנונות, וגם האווירה והאנשים, ו... כל המישמש הזה, כולם אוהבים פה את כולם, וזה מדהים. התזמורת הזו הגיעה לירושלים יום אחד, וכאילו היא תמיד הייתה פה. אתה מרגיש באוויר של העיר הזו שהיא לא עיר רגילה. את המתח הזה, כשהוא מנותב למקום נכון, הוא הדבר הכי מדהים בעולם. לא סתם כולם מתאהבים בעיר הזו, ולכן לא סתם גם כולם מתאהבים בתזמורת הזו. כשאנחנו נפגשים, אתה מרגיש ממש, ממש משפחה. מגובשת, מאוחדת, מיוחדת, שממש אהבה. אנחנו נפגשים, חיבוקים, נשיקות, שאלות, מה נשמע הכי, התגעגעת, ככה זה הולך, אמיתי. עולים אל הבמה, ואז קורה הקסם הזה. זה הרגע היחיד שבו אני מוצא את עצמי. כשאני עולה לבמה, משתחווה אל הקהל, מסתובב אל התזמורת, עוצם עיניים, יש לי בין שנייה וחצי לשתיים של שקט אמיתי, ומתחילים. מה שאותי מרגש זה לראות שאני מנגן, שאני רואה מישהי שהיא בוכה והיא נהנית, ואת רואה, את רואה אנשים שמחים. לגרום לבן אדם לחייך, מבחינתי עשיתי את המטרה שלי. זה דבר שגורם לי להרגיש טוב עם עצמי, שאני הולך להופעה וחוזר הביתה. La folie. זה אקסטראורדינר. משהו לא מהעולם הזה, זה משהו מיוחד. אני בא להרבה הופעות, אבל דבר כזה עוד לא ראיתי. מדהים, מגוון. גנת לילה מחירה. לילה מחירה. אין אורקסט מרווייו, פנטסטיק, פורמידאבל. זה היה קסם אמיתי. אנחנו מייצרים פה שפה חדשה, שמבוססת על כל המסורות שמגיעות אלינו. בגדול אנחנו קוראים לזה מזרח ומערב, אבל זה גם כל אחד מהם מורכבת מהמון המון זרמים שונים. ומתיחים אותם לשפה חדשה, לשפה אחת שמכילה את כל הדברים האלה ביחד. תזמורת שמסוגלת באותה הופעה לעלות לבמה זמרת ערבייה וזמר חרדי, ולחבר קהל צרפתי או קהל ישראלי או קהל מכל מקום בעולם לקונצרט אחד, למוזיקה אחת, פתאום שכולם מרגישים באותה הקדרה, זה פשוט מדהים. מכאן אנחנו שואפים ללכת הרבה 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 יותר רחוק. המקום שהגענו אליו בארץ ימשיך ויגדל עד שלא יהיה אדם אחד בארץ שלא יזהה את התזמורת הזו, לא כגוף המזרחי המוביל ולא כגוף המערבי המוביל, אלא כיצירה הישראלית האמיתית. והדבר שיקרה במקביל זה שבעולם יזהו את זה. תזמורת מופלאה שהייתה לי הזכות והעונג לשיר איתם ולהופיע איתם בכל מיני סגנונות מוזיקליים. מקווה מאוד לשיתוף פעולה נוסף איתכם, אוהבת אתכם, עלו והצליחו. ביי. אני רוצה לברך את תזמורת ירושלים, מזרח מערב. תזמורת נפלאה שאני מכיר אותה כבר עוד מגלגולים קודמים. עשינו אלבום יחד, עשינו למעלה מ-100 הופעות יחד. מאוד נהנית להופיע איתם. זה גם מחזיר אותי לבית שלי, למקורות שלי. וזהו, ואני אוהבת אתכם. באופן אישי, הכבוד גדול וזכות גדולה לשיר איתכם. אני מאחלת לכם שרק תמשיכו ותצליחו ותרגשו את כולנו, ושולחת לכם אהבה רבה ממני.
כבר יצא לי לעשות הרבה הופעות עם המון תזמורות. אני חושב שתזמורת ירושלים, מזרח מערב, לא סתם נכנסו לי ללב. Quelle race, toutes les religions dans cet orchestre et même dans le mien, c'est la même chose. On a la même opinion et on sait que un jour ou l'autre, on va vivre ensemble en paix tous. שמה של התזמורת מתאים לה. כמו העיר ירושלים, היא מחברת בין תרבויות, משלבת בין סגנונות, ויוצרת מארג מרתק ומעשיר של מזרח ומערב, קודש וחול, מסורת והתחדשות.